ירין כהן, תתחיל כבר את הלייב, יאללה. אני אתחיל אותו, אבל אתה לא תזכה להיות בו. תחסמו את הזין בתחת הזה. תעיפו אותו מפה. אתה תראה את זה אולי בשידורים חוזרים ומרחוק. אם לעוד מישהו יש תלונות, אז הגעתם ללייב הלא נכון. תיבת התלונות שלי סגורה, והמצפון שלי נקי, כי אף פעם לא השתמשתי בו, חברים. זה לא, אתם יודעים. תוכנית המנגל עוסקת בצדק. אבל צדק אמיתי, חברים, של שנות ה-90, צדק של האבות שלכם, צדק עקרוני של גברים עם זין כזה גדול, לא של קוקסינל שמגלח שערות בתחת, ואיזה שמנה שנראית כמו קרמבו בננה, דפקה לו מלפפון ולקחה לו את הבית ומנייקה אותו, ושמה לו סתירות והשפילה אותו פה מול כל הרשת, והצליחה גם לעבוד עליו 4 שנים שהיא רווקה. חברים, זה לא הסגנון, אחים שלי. אנחנו אנשים שמכירים את החיים, ואני רוצה להעביר לכם את התורה שלי, את התורה שנקראת התורה של קובי אמזלג, כמו שמשה הביא את לוחות הברית, אני מביא לכם את הניסיון חיים שלי עד ליד, חברים. לא צריך לרקוד לעגל הזהב. הגוי והמניאק האוכל חזיר מול מסכים, הליצן הזה שיושב בעודו נשוי, יושבת איתו איזה כך בתימניה בת 17, רוכבת עליו שהוא עוד לא חתם ברבנות בקפריסין. זה לא הדוגמה שאתם צריכים לקחת, חברים. ואני הולך להגיד את האמת שלי בנוגע לרונן ג'יג'י. התוכנית שלי, המנגל, כבר כמה שנים טובות מוציאה את הצדק לאור ומקלפת את המניאקה, את הגועל, את הזילות, את לשון הרע, את הפוזה מאנשים כמו היצור הזה, חברים. מדובר פה בקרטון חלב עמיד שעבר לו התוקף, איש שיושב עם 2 ציצים של נערה בת 12 וצורח פה ומוציא את הקפריזות שלו על כולם, כאילו מישהו אשם בנפילות שלו, מישהו אשם בסיטואציות שהוא נכנס אליהם בחיים. מיכאל, קובי, אם יום יבוא ולא יהיה לך צופים, מה תעשה? מה זה השאלה הזאת, אח שלי היקר? אם יום אחד תקום, אחי, ואין לך רגליים, אח שלי, מה תעשה, אחי? מה תעשה, אחי? יום אחד תקום, לא תצליח לקום מהמיטה, אחי. מה תעשה, אחי? מה תעשה, אחי? בוא תענה לי. תחכה שאמא שלך תחליף לך טיטול, אחי. זה מה תעשה, ותשב, ועדיין קובי אמזלג ישדר. אני מבטיח לך, אחי. גם אם זה יקרה לך. חס וחלילה, כן? אבל אתה, יא בן זונה, יא סמרטוט, אתה יודע, אתה על העין שלי הרבה זמן פה. אתה תחת העין שלי המון זמן, ואני אומר לך, אנשים צרי העין וקנאים כמוך, ומנאי כמוך, לא מגיעים לכלום בחיים. רק לזין בתחת, זה מה שאתה יכול להגיע. יצר עין בן זונה ומגעיל. כל פעם שיש לי פה איזה רצף של מתנות, אתה נכנס כמו מניאק ודופק את הדברים הכי הזויים שיש. אם הילדה שלך תרצה אונלי פנס, זה אותו בן אדם. אם הילד שלך ירצה להיות מסומם, לך מפה יא בן שרמוטה, יא עין רעה, יא זונה בן זונה. עוף מפה יא מניאק. אם הייתי יודע שאתה בשידור, הייתי שם שרשרת של שום. עוף לי מהעיניים, קוסם מקרס. עין רעה, מניאק, מזדיין בתחת. כל פעם מנחץ לך את החיים. מנחוס אחו שרמוטה. קוסם אמק. תראי את הסגנון שלנו, חברים יקרים. הנה למשל ילד קונדום בטעם אננס, כמו רועי 100. שזה ילד שבטוח נולד מאיזה טעות בשירותים של הנאפיס. אתם יודעים, לפעמים מחליק הבולבול בתחתון. אז הוא דופק כזה תגובות של, אחי, מה יש לך? אבל אני מבין אותו, הוא בסופו של יום מוציא את התסכול. לא קל להיות הילד כפות הבכיר של הכיתה 10 שנים. זה לא קל, אני מבין אותך, רועי 100. חברים, כמה שיותר לייקים, כמה שיותר שיתופים, חברים. כן, נו, יושב לי עם מילקי ביד וכוס שוקו, בא פה למד אותנו את החיים. מה יש לך, אחי? מה יש לך, אחי? איך קסם מקרס? איך תורמים? אני לא אוהב את המילה הזאת, תורמים. אם בא לך לשנות אותה למפרגנים לשידור, אני באמת מאוד אשמח, אחי, כי המילה הזאת, תורמים, נותנת לי להרגיש כאילו אני זרוק בכניסה ב-MPM בתל אביב, ואתה בדיוק רוצה לקנות לי בורקס פטריות כדי שאני אעבור את היום. פחות תורמים, יותר מפרגנים לשידור. אני מאוד אשמח, חברים. במה אני עובד ביום יום? רוצח שכיר בשליחות של ארגון פשע, אח שלי. ביום שאני אקבל את התמונה שלך וכמה לירות, אני מבזבז אותך עם טירס ביד, יא מניאק, יא מלשין. זה מה אני עושה ביום יום. אתה רוצה לשמוע עוד פרטים או שספיק לך? חברים, בקיצור, כן, גם בלזיין את השכל, כן, גם בלזיין את השכל אני אלוף. חברים, עמית גבאי, על מה מדובר? אתה לא ברור בכלל, אחי. נכון? כי עוד לא התחלתי לדבר. איזה מטומטם זה. זה מסוג האנשים שלא מדליק את המצית ואומר, וואי, למה סיגריה שלי מחובט?
מה, אתה טמבל כאילו, יא יצור? אני אומר לך, אנחנו בהקדמה, אחי. מקבלים את הקהל, יא יצור, יא טמבל. לא התחלתי לדבר, מה יש לך להבין, אחי? אחלה יוני יזרעאלוב, אוהבים אותך, כפרה עליך. איזה יצור, איזה מטומטם. כאילו, מה אחי, אפשר להבין, אחי, מה אחי, מה יש לך, יא מתעקם, יא טמבל? שב רגע, אחי, שב. שב, אחי, תן לנו לדבר, אחי, תן להתבטאות. לא הבנתי כלום, אחי, מה קרה? כולך התעקמת כמו זין על המקלדת, יא טמבל, תן לנו לדבר. קודם כל תקשיב, מה? בקיצור, חברים, לייקים, אחים שלי. יעקב בוארון, הנה, בוא'נה, אתה נראה לי נדפק לך תחת, אתה, מה עם פיטקרים? רגע, אני אבדוק, אח שלי, שנייה. מה פיטקרים, מה העניינים? אין, הוא אמר, הוא עשה אתגר 4 מטר, הלך לישון. תגיד לי, חתיכת טמבל, מה יש לך? אתה מזיינתי אותו בתחת? מה אתה כל יום בא שואל אותי פה מה איתו, אחי? אומרים לך, תתחכה, אחי, מה יש לך, אחי? כל יום אותה שאלה. תחליף, אחי. מציף את הצ'אט 10 פעמים. מה עם פיטקרים? מה עם פיטקרים? מה יש לך, יא טמבל? חברים, רונן ג'יג'י, או הידוע בכינויו רונן מולייב רובין, הוא בוכרי רמלאי בן 31, שנכנס לפה לפני מספר שנים לכל תחום הגיימינג. זאת אומרת שהוא משחק באיזה משחק מחשב, משם יש כמה ילדים עם גשר בשיניים ופררו ראשה בתחת, שמעריצים את הדבר הזה, בסדר? סיגל אשר, השם יברך אותך, אחותי יקרה. והם נכנסים שם ומשחקים, לא יודע מה הם עושים. פום! הנה על העולם, תודה רבה זורמניה, אח שלי היקר. איזה אלוף. פום! הנה על העולם. כאלה שידורים אני אוהב, הנה על רב בקארס. מה זה קשור? זה עניין של סנמטיקה. די רונן, כפרה עליך, אתה בוכרי שגדל עם פלוב על הראש. היית מגרד בצל עם פומפייה על שרפרף עד גיל 10, אחי. מה סמנטיס, מה אתה מדבר איתי בשפה הזאת, יא טמבל? אני בכלל לא מבין את השפה הזאת. מה אתה מנסה לשחק לי אותה איזה ארכיק, לא יודע מה, איזה פילוסוף? יאללה, מספיק, נו. זה לא סמנטיקה. זה לא סמנטיקה. סתם. בקיצור, חברים. בקיצור, אני אעלה איתו עם סמנטיקה. מהיום תקראו לו רונן סנמטיקה, חברים. חברים, דגנרט, פושע שכמוך. בוא נע תסתלק, חתיכת פושע. דגנרט, רוצח. יואו, פה הוא גמר אותי, אבל לא יש לו דברים חזקים. תודה אח שלי, תודה לך. הוא הרביץ לי שאני הייתי כמו אימא בשבילו. קובי כהן, הדלקת חנוכיה? למה, מה, מינו אותך לרב של בית חב"ד האזורי של רמלה? מה אתה רוצה ממני, אחי? כבר 10 פעם שאלת אותי אם הדלקתי חנוכיה, כאילו הלוויתי ממך מצית ואתה מחכה שאני אחזיר לך אותה, אחי. מה אתה רוצה מהחיים שלי? תגיד לי, אתה בסדר? קובי, המדורה מאחורה זה אמיתי? כן, כמו שהשכל שלך מפלסטיק, משהו בסגנון. אותה השוואה בערך. של נעליך מעל רגליך שאתה מדבר עליי? טוב, תקשיב, יא מוצאת זין, יא שרמוטה אחד, יא קוקסינל. אני איתך סיימתי לצחוק, יא זונה. עכשיו, תעיפו אותו מהצ'אט שלי, ועכשיו מתחיל המנגל. בוא אני אשים לך את הביצים שלי, יא שרמוטה אחד, על העיניים אני אשפיל אותך, יא זונה, יום על המנגל. אתה קנית לעצמך אויב עכשיו? תקשיב טוב מה אני אומר לך, יא שרמוטה. אתה קנית לעצמך אויב לכל החיים, יא זונה. שמעת מה אני אומר לך? לכל החיים שלך, קנית לך אויב. אתה הולך להיות השי מלול של היוטיוב. זכור מה אמרתי לך. אתה תהיה השי מלול
השי מלול של היוטיוב. זכור מה אני אמרתי לך. אתה, על המשפט הזה שאמרת עכשיו, שאני ניסיתי לשמור על שפה מכובדת, אתה לא יודע איך אתה עכשיו פגעת בעצמך ואיזה טעות אתה עשית. עכשיו, תקשיב טוב, אתה פה בלייב שלי לא יכול להיות, אתה לא יכול להיות בלייב שלי, של נעליך מעל רגליך שאתה מדבר עליי? בוא'נה, יא חתיכת זין עם שיני גבס, יא טמבל, אתה נראה כאילו דקל וקנין הביא לך את השיניים בדש, אחי. אתה מסתלבט, אתה יושב פה עם שתי פטמות של דנה דבורין, אתה נראה כאילו הוציאו אותך מהגמר של ששטוס, יא כוכב ילדים מזדיין בתחת. פרסמת איזה פחית פנטה, אתה חושב שאתה גנגסטר, יא ליצן? אני קניתי בית כבר לפני 3 שנים, ואוטו לפני 3 שנים, וכל הדברים שאתה, והקמתי משפחה לפניך, והכל, יא מסכן, יא פתטי, אתה חצי שעה לא הצלחת להחזיק משפחה. עבדה עליך בחורה שנראית כמו פטריק מבובספוג. לא תגיד שרון סטון, מערבל בטון עבד עליך, יא טמבל. לא שרון סטון, מערבל בטון. ערבב אותך, יא מסכן, ערבב אותך וזרק אותך חסר בית. אתה לא יכול להתקרב לבית שקנית ב800,000 שקל. תשמע, אין ליצן כמוך, יא ליצן של מקדונלדס. יא בדיחה, יא טמבל, כל הרשת צוחקת עליך, יא יצור. כל האלה שפה, שמדברים, כולם צוחקים עליך. יא טמבל, של נעליך מעל רגליך? יא טמבל, שלשום יצאתי עם הכלב, דרכתי על חרה, אתה יכול ללקק אותו, יא מזדיין בתחת. אתה על הזין שלי, יא ליצן. אין ליצן כמוך, יא שרמוטה אחד. אני אשיל את הרגליים שלי. הארס יצא. חברים, אני הארס מהיום שנולדתי, ואני הארס גאה. נולדתי הארס ואני אמות הארס. כל הילדים האלה עם המפתחות על הצוואר והנמשים יכולים לשחק לי בזין. זה מה שאתם יכולים, חברים. אתם חושבים שהתגובות שלכם פה מעניינות אותי? קובי, כנס רגע לפוקוס, מה אני רוצה? זיין את אמא שלך בתחת. ראית? נכנסתי שנייה לפוקוס, הבאתי בול את מה שאני רוצה. שומע ליצן, אם מתוך שידור של 61 דקות לא הבנת מה אני רוצה, אז אתה אולי תבין אחרי זה. מעכשיו זאת מלחמה. המנגל, קהל של בחורים טובים, קהל של עשרות אלפי מבוגרים, נגד כוכב ילדים עם שלט של סוני בתחת ומיקרופון בביצים. חברים, מה שהוא עשה עכשיו זה להוריד את הגיליוטינה על הראש שלו. לא מספיק, אז בואו אני אספר לכם. בן אדם שלח לי הודעה, התחרבן, בכה כמו כלב. קובי, בבקשה, אני עובר תקופה קשה, אולי נשב ונדבר. הרגשתי כאילו זה חברה שלי מכיתה ו' שאני והיא חלקנו פעם שרשרת של חצי לב. אולי נשב ונדבר, עוד שנייה הוציא גיטרה, שר הקרמה שלי, לא יודע מה איזה שיר הוא הוציא, חברים, אני יודע, השמיע לי איזה שיר, שבי מפרפר נחמד שר יותר יפה. הקרמה שלך תחזור לך, הקרמה שלי, לא הבנתי מה הוא רוצה, לא הבנתי את החיבור, לא חבר, הקרמה שלי, אהבת ממית הקרמה שלי? דור נחום, אתה, אני אראה לך, דור, יא מניאק. נכון, מודה, ועד עכשיו אני מודה שהיא חתיכת סמרטוט, והיא גנבת, וצריך לעשות עליה פרק בין 1000 זונה במתחזים, וזה לא קשור אליך, היא אחת הנוכלות, קרות הרוח והנאציות הכי גדולות שראיתי בחיים. ואני עומד מאחורי כל מילה, אחי, ויודע לזהות נוכלות כאלה מ10 קילומטר. עומד על כל מילה, כואב לי שנפלת בידיים שלה והיא פתחה לך את התחת. כן, נו מה הבעיה בזה? אני אומר את זה עדיין, כן. היא נוכלת, היא עשתה עליך עבודה, הכל היה פה מתוכנן. כל התירוצים שהיא נתנה לך זה בשביל לקחת לך את הכסף, והיא רכבה לך על הגב עד שהיא הפכה להיות כוכבת יותר גדולה ממך ויותר מרוויחה ממך. כן, זה האמת שלי. כן, מה הבעיה? פתחתי קופסה בשקל 60 ואפילו לא שמתי על זה כסף. פתחת קופסה בשקל 60 שיש לך קהל של ילדים שהולכים אחריך, ואתה יכול לעשות פסטיבל עוד שנה. יש לי את הקהל הכי בוגר, זה לא משנה אם אני אאמן. איזה בוגר, אחי? מי? איזה? איזה אנשים בוגרים? אני מכיר את הקהל שלך, אני ראיתי אותך מתחפש לבננה והולך לכנס של ילדים בני 9. מה אתה מזיין את המוח? איזה תוכן יש לך? התחפשת למיניון! איזה תוכן יש לך, אחי? התחפשת לפאקינג מיניון! מה אתה משחק אותה פה עכשיו? איזה חיים אתגר, אחי? בוא'נה, הוא טמבל, איך הוא שרמוטח? חברים, תגידו מה הוא...
לך תזדיין, קוסם מקרס, יא שרמוטה אחד. לך תזדיין, משה, אל תעלה לי אותו. אל תעלה לי אותו לקו תורת, את המזדיין הזה, את המתמודד נפש הזה, אל תעלה לי אותו. אל תעלה לי, אתה תעשה לי התקף לב בסוף מעצבים. זה טמבל אחו שרמוטה, אחי. הגיל של הקהל שלי, איזה קהל, יא מניאק. התחפשת לבננה עם משקפיים, הלכת, הצטלמו איתך שתי ילדים בני 4, יא זין בתחת. אתה, יש לך תוכן? איזה תוכן יש לך? מה, אתה טמבל? בוא'נה, תשמעו, הוא לא נורמלי הבן אדם הזה, באלוהים. יש לו תוכן, הוא! תוכן! כוסרב רבק ארס! תוכן יש לו! אני אומר לך, אח שלי, הוא כמו אריק, חברים, זה האריק של היוטיוב. חשבתי זה שי מלול של היוטיוב. מחכה לי איזה אויב ממולח שיודע לפעול. אמרתי, בונה, זה שי, אנחנו יוצאים פה למלחמה עקובה מדם. זה שי! איזה שי, איזה נעליים. סליחה, חברים, אני כן מצטער על המחמאה, אבל הוא רחוק מאוד מלהיות האויבים שאני רגיל אליהם. אלה שהולכים עד הסוף, המטורפים, מה זה? תגידו לי, זה פסיכיאטרי אחו שרמוטה, חברים. אין לו שכל בראש. תוכן מינימום של ערוץ לולי, חברים, באמא שלי היקרה. היום ישבתי חברים עם הבת שלי. היא באה לראות את המנגל, חיסיתי לה את העיניים, אמרתי לה, את לא רואה את הבת, רואה רק את רונן ג'יג'י. ישבה על הסרטונים שלו, הייתה מבסוטית, פתאום קופץ איזה סרטון. הוא מחופש לבננה, נראה כמו הזין שלי ביום האהבה, שאני ככה מטפח אותו, חברים. יושב עם בננה ומשקפיים, קופץ לקהל, חברים, לא יכול ללכת כי הוא נמצא באיזה בובה של בורגר האנץ'. בא, מצטלמים איתו 4 ילדים בני 3, גיגי, בליווי ההורים. הוא אומר לי, תוכן הזין הזה, נו. $2,000 אני מביא בלייב, יש לי קהל של אלפי מבוגרים, נו, תראה את הליצן הזה, חברים. ליצן, חברים, נו. הולך, חברים, מה התוכן שלו עכשיו? יצא קראנץ' קומפלקס, חברים? אחרי 10 דקות, בואו נלך לטום את הקראנץ' קומפלקס. מעמיס את הבטטה הזאת איתו, לא מספיק, היא נראית כמו חבית אמבה בשוארמה של שרדר, הבטטה הזאת שהייתה איתו מיטל הזאת, מקפיץ אותה לאוטו, לוקח אותו עוד איזה חבר מגודל כזה, נראה לא נורמלי, יושבים, וואי, קראנץ' קומפלקס, הוא מפתיע, יש לו טעם חלבי כזה, לא חושבת מיטל? כן, אני חושבת שיש לו טעם כזה מיוחד. איך הקסם אמק, יא שתי כחבות, יא אחו שרמוטה. אתם תוכן אתם זין שלי בתחת. איזה תוכן אתם, יא שתי יצורים? תוכן, אחרי זה אני הולך להראות לכם את הרולאפס הכי מגעיל בעולם. אולי איזה ריח יש לרולאפס הזה? רגע, אני אקח אותה. תוכן רק למבוגרים. אני אקח את הרולאפס, אני אשים את הגלידה. שמעתם את הקראנץ'? וואו, אחי. חברים, איך הוא אמר? של נעליך מעל רגליך, חברים. תשילו את הנעליים, בוא הנה, שלתי את הנעל, אחי. שלתי את הנעל, בוא אני אתן לך אותה לתוך הפנים ככה. 2 סתירות אני אתן לך עם הנעל לפנים, יא מזדיין בתחת, יא שרמוטה אחד. הכי הרבה שאני אשיל את הנעל ואני אתן לך את 2 סתירות לפנים. הכי הרבה, זה מה שאתה תקבל ממני, יא זין מדבר, יא שרמוטה אחד. תגיד, לא בקטע רע, אבל זה נכון מה שעדן אמר, שחגגת על הסרטון של פיטקריפ. לא, האמת היא שראיתי סרטון דווקא של רונן, דוחף לטוסיק מלפפון, אח שלי, ווואלה, לא יכלתי לעמוד, אחי, בפיתוי. אתה יודע, היד שלי ניגשה לקרם, ישר שמתי אותו על הכיפה של הבולבול, וגמרתי לשתיכם על הפנים, אחי. אתה מבין, אח שלי? אתה יודע, אני 3 פעמים ביד מביא ביום על אמא שלך, אחי, אז כאילו, מה הבעיה, אחי? אתה מבין? גם אמא שלך אני מביא עליה ביד, נו, מה יש בזה, אחי? טבע האדם, אחי. הבנת? אם יש לאבא שלך טוסיק טוב, גם עליו אני אביא ביד, אני גם מזיין אותו בתחת, אחי. יא שרמוטה, את מי אתה בא להביא, יא ליצן? על אמא שלך, שרמוטה, אני אביא ביד 3 פעמים ביום. איך אני איתך ואני גם אצלם לך את זה, יא שרמוטה? איך אני? יאללה, עכשיו תחפש מי יזיין אותך. מה הלאה? מה עוד הטענות? מה הטענות, אחי? אל תדאג, רונן התלכלך אתמול, אנחנו היום פה להביא את התגובה.
לילד אושפולו השרמוטה הזה, המגרד גזרים במטבח בוכרי, ההופך שיפודים בעזרא ובניו, השרמוטה עם השיני דרקולה, הכל פתמה מרגמה המזדיין בתחת הזה. בשביל זה המנגל נועד. היום אני אשים את הציצים שלו מכל כיוון, אני אכניס לו שיפוד לחור של התחת. השרמוטה האימפוטנט הזה שלא עומד לו הבולבול, ביקש ממני ויאגרה בשביל שהוא יכול לזיין את חברה שלו בתחת. השרמוטה הזה שזרקו אותו מהבית, הליצן הזה שההורים שלו לא מדברים איתו כי הוא יוצא עם מישהי שיודעת שהוא נשוי, החתיכת מוצאת זין הזה. אז בוא היום נפתח הכל, יא שרמוטה. כל מה שאמרת על ההורים שלך וכל מה שאמרת על חברה שלך וכל מה שפתחת פה היום הולך לצאת. יא זונה בן 2000 זונה, יא שרמוטה. לכלכת אתמול, בוא אני אראה לך מה התגובה היום, יא זנזון שלי. אתה נער ליווי שלי, יא מוצץ. ואני אשפיל אותך פה יום יום, יא מניאק. יום יום אני אזיין לך את הקור של התחת פה. לך לאן שאתה רוצה, יא מוצץ. תגיש גם אתה תביעה. חברים, לייקים כולם, אם לא אני עוצר את השידור. שחר רחמני, לחסום את המוצץ הזה. שחר רחמני, שם של מתקין דודי שמש. לך תחפש מי יזיין אותך, לך יא מניאק. לך תתקין עוד תרמוסטט, יאללה, סע לי מהעיניים. לחסום פה את כל החוצפנים, יאללה חברים. מי שרוצה מנגל, אתמול לכלכו עליי, שפכו את דמי, לא אמרתם לאף אחד לעצור. תודה רבה תמיר, אח שלי היקר, אחלה תמיר מלכה שבעולם, כפרה עליך. יש לי גברים אמיתיים פה. ביקש ממני ויאגרה, אמר שלא עומד לו הבולבול כבר 1.5 שנה, השרמוטה הזה. יכול לדבר עליי ולנסות להביך אותי? אשתו פתחה עליו שהוא מביא ביד על ילדות בנות 14. מרביץ לה ומרביץ לכלב. יש לו 3,000 תיקים במשטרה. 6 פעמים הוא היה עצור בחצי שנה האחרונה. מי זה השרמוטה הזה? על מי הוא יכול לדבר, המזדיין בתחת הזה? על מי הוא יכול לדבר, המוצאת זין, הפדו הזה, על מי הוא יכול לדבר? אחלה תמים תהיה עם השם אלוהיך, בוא אני אפתח לך את התחת, יא הומו, יא כל פתמה, פקק של וויסקי ריגלר, יא שרמוטה. חברים, לייקים, אני אומר לכם, אם לא יהיה פה עכשיו, 1,000 לייקים ואני אראה את השידור הזה אף באוויר, אני בן זונה, אם אני לא סוגר אותו רק לחברי מועדון שלי. אני מניאק, אם לא נסו אותי, חברים. אני רוצה לראות פה לייקים מכולם. אין לייקים, אני משאיר רק את הקהילה שלי. לא צריך פה עציצים. שיתופים, לייקים, להרים את המנגל באוויר, מה לא מובן? אחלה אדיר אז, אוהבים אותך. יאללה, חברים. רוצים להיכנס מהר לשידור, תתחילו לתת פה פיצוץ בראש, חברים. אתה יכול למצוץ לי רונן, יאללה בוא יא שרמוטה, בוא בלייב, תהיה גבר, בוא יא מוצץ. אח שלי היקר, היידה אליאס, תודה רבה. היידה אליאס, בוא יא בן 1000 זונה, בוא יא שרמוטה יא מוצץ, בוא. אתה תגיד שאני הבאתי ביד, ואתה תגיד דברים על הבולבול שלי ועל המשפחה שלי, את אמא שלך אני אזיין יא בן זונה. בוא עם פיטקרים, בוא יא מוצץ, בוא אתה והוא יא שרמוטה, את שתיכם אני אזיין פה. בוא עכשיו יא מוצץ, בוא אל... איפה אתה גר יא בן זונה? בוא אני אבוא אליך, תן לי את הכתובת שלך עכשיו, אני עכשיו יוצא אליך בלייב יא בן זונה. אל תתערבי, תן לי את הכתובת שלך יא בן זונה. תן את הכתובת שלך, תהיה גבר יא בן זונה, אל תתחרבן. תהיה גבר יא בן שרמוטה. תן את הכתובת שלך יא מוצץ. תן יא בן זונה, תן, תעמוד מאחורי המילים שלך יא שרמוטה בן שרמוטה. תעמוד, תן את הכתובת. תן כתובת יא הומו, תן. יא בן 1000 זונה יא שרמוטה יא חרבן. יא מוצץ יא הומו. קוקסינל, תן, נו, תן. קח בננה, אני אדחוף את הבננה הזאת לאמא שלך הבוכרית לפה. אני אתן לה למצוץ את הבננה שלי, יא בן זונה. עכשיו תחסמו אותו. יא מוצאת זין, יא מדובב. יאללה, תעיפו אותו מפה. תעיפו, יא בן זונה, יא שוטר, יא אמא שלך שרמוטה. יאללה, תחסמו לי את המוצץ הזה. יא שוטר. חברים, כוס מים ואני חוזר. שרמוטה. כך בא בן 1000 זונה, מוצאת זין. שרמוטה. חושב שיכול לאתגר אותי. אני אבוא אליך הביתה עם פיטקרים. אותך ואת פיטקרים אני נעל בחדר, יא בן זונה. אתה לא תצא מהבית עוד 10 שנים, יא שרמוטה. בום! קח בננה, יא בן 1000 זונה. קח בננה לפה. בום! הנה על העולם. בום! אחו שרמוטה. קח בננה, יא מניאק, יא מלשין, יא קנאי, יא כחבה. חברים, הכי קנאי בארץ.
הכי מניאק, הכי ליצן, הכי מסוכן לילדים שראיתי בחיים שלי. הומו, אחו שרמוטה באופי שלו, חברים, כבר לא מדובר במיניות. אין בו רבע של גבריות. מניאק ומדובב. תודה רבה, דוד, אח שלי היקר והאהוב. תודה רבה. תודה רבה. שומע אתה, פרלה? אני אתן לך 2 סטירות עם הנקניק סלמן. אני אהפוך אותך מפה בגלגלון, יא בן זונה. אל תציף לי את הצ'אט עכשיו בשטויות. יאללה, עוף לי מהעיניים. יאללה, יא טמבל. מה אתה עכשיו מציף את הצ'אט? סע מפה. מי זה החי בסרט הזה? וואלה, האמת היא שעכשיו הייתי בסרט. אתה לא יודע איזה תרגיל עשיתי לאמא שלך. עשיתי לה את התרגיל עם הפופקורן. עשיתי חור פה, דחפתי את הבולבול, איך שהיא באה לקחת פופקורן, נגע לי בכיפה. איזה קטעים היה. כל העולם קולנוע עמד על הרגליים, יא בן אלף זונה. חברים, לייקים, יש פה עוד מישהו שרוצה לנסות אותי היום, חברים, ולהיות פה המושפל באדם מול 1,000 איש, בכיף, חברים. בכיף, באהבה גדולה. חברים, לייקים, כמה שיותר. אני קצת צרות, אתה לא רוצה שאני אגיד לך ממה אני צרות, תאמין לי אתה לא רוצה. מי זה הצבעוני הזה, הדני שובבני הזה? לא הבנתי, מה אתה כל שניה עושה פה פרצופים של איזה מופתע, יא תחת אחד? מה, כולם צריכים לעסוק בגיימינג? מה אתה עושה לי פרצופים של מופתע פה כל שניה כאילו אתה בצ'אט של בחורות שאכלו בתחת? לך קוסם אמק, צא מפה יא טמבל, מה יש לך יא מסכן? צא מפה, לך תראה GTA, לך יא אחבה, לך. קוסם אמק ארס. לך. כל שניה עושה לי פרצוף כאילו דחפו לו אצבע לתחת, עוף מפה יא זין אחד, לך. קוסם אמק, נו. וואלה, אני מאובחן, אח שלי. אני מאובחן. ההבחנה שלי שאני מכור לסקס, אבל לא יותר מאמא שלך, אחי. אמא שלך, שמעתי, היינו בסדנה כזאת. אז כל אחד עשו לו הבחנה, הבחינו שאמא שלך ניפומנית ואוהבת לקפוץ על בולבולים 60 סנטימטר ומעלה. אז ההבחנה שלך גרועה מאוד, לעומתה היא גרועה מאוד. חברים, רונן אמר שאני עוקץ אנשים והייתי בכלא, לרונן יש 60 כתבי אישום, הוא היה עצור 7 פעמים בשנתיים האחרונות, אשתו אומרת שהוא גולש באתרים של פדופיליה ומביא ביד על ילדות בנות 14 לכאורה, אשתו אומרת שהוא מרביץ לחיות, אשתו אמרה שהיא ספגה ממנו אלימות, אומרים שהוא איים על ביבי, אומרים 1001 דברים אחי. אני כבר הוכחתי שלא עקצתי שקל לעולם. הנה אנשים פה ראו, אז תמסור את זה לרונן. הפדו, חברים, הפדו, אחים שלי, הפדו, רק מיטל יודעת את האמת. אחלה זורמן שבעולם, אוהבים אותך, היידה רוקפות! כמה פטמות של רונן רוקדות לצלילי המנגל. היידה! כפרה עליך! פום! מנגל. בואו נמשיך, אחים שלי, לכוכב מספר 2. ושמו בישראל רונן המאונן. מה החיים שלי? אז בואו רגע, אני רוצה להראות לכם מיהו רונן המאונן, חברים. עכשיו אני רוצה להראות לכם את האיש, שלא תגידו אני שקרן, הכל עם קבלות. אתמול לכלכו עליי שם חבורת כחבוט, נכון? עכשיו אנחנו נראה מי הם באמת, אוקיי? בבקשה. זה, תסתכלו, כל אחד יכול לרשום בגוגל, זה רונן חכמון, שדיבר אתמול אצל רונן ג'יג'י בתגובות, ואמר גליה, מגליה, פיטקרים, עקיצות, עם צחי ביחד. אז עכשיו אני אחשוף לכם מה רשום עליו, אוקיי? תיכנסו לגוגל ותראו. רונן המאונן זה הכינוי שהצמידו סטודנטיות המתגוררות בשכונה ב' בבאר שבע. רונן חכמון המאונן עובד בפינה החמה בבאר שבע וגר בבאר שבע, תבררו את זה. לגבר שנהג בשבועות האחרונים להגיע אל שכונת מגוריהן ומול עיניהם הביא ביד, התערטל בגופו ואונן. התנהגותו המחליאה עוררה סערה ופניקה בקרב הסטודנטיות שהחלו לפרסם פוסטים בפייסבוק כשהן מזהירות לכאורה אחת את השנייה באותו מפגש עם חשוד בהטרדה מינית. בקבר אבא שלי, חברים, כנסו לגוגל, עכשיו 10 אנשים, תרשמו רונן המאונן. תראו אם אני המצאתי את זה. אני צריך 10 אנשים שיכנסו לגוגל.
כנסו לגוגל. כנסו. בואו, כנסו, כנסו. כנסו. מוכח? אמת? יופי. זה האיש, חברים. אמת? אז זה הפדופיל שמביא בחורות, מביא עליהם ביד. חולה נפש או לא? זה נורמלי? זה איש נורמלי? תסתכלו איזה פרצוף. תראו איזה פסיפלורה עם פוני. תראו איזה פסיפלורה, תראו איזה מצח. כמו מנחת מסוקים באסף הרופא. מה זה, כל עדשה מיקרוסקופ אבולה יורה. תראו איזה פרצוף באמא שלי. זוקיני, זוקיני עם קוקו באלוהים. תראו איזה מצח כמו של סוניה פרס. תראו איזה מצח. תראו איזה מצח, בם, בם, בם. זה נוגח במסעית של קוקה קולה. המסעית לוקחת פרטים ממנו, באמא שלי. המסעית, הוא משלם את האשפוז למסעית. באמא שלי, תראו איזה מצח, חברים. תראו איזה מצח. הבן זונה, מצח כמו במה בפסטיגל. מצח כמו במה בפסטיגל, חברים. דקוהן אוהד ופיטקרים, דקוהן אוהד ופיטקרים יכולים להופיע לו על המצח, באמא שלי, חברים. דקוהן אוהד, פיטקרים ואנה זק, פעם הבאה, חברים, ככה, מופיעים לו על המצח. תראו את הבן זונת הברוקולי של סנפורסט. תראו איך הוא נראה. ברוקולי עם משקפיים. באמא שלכם, חברים. ברוקולי עם משקפיים, חברים. בן זונה. זה הבן אדם השני שעלה אצל רונן. חברים, תמחאו כפיים לעדים האמינים. תמחאו כפיים, אחים שלי. לצחי העד האמין, לרונן המאונן. זה האנשים שהוא העלה אתמול לחשוף אותי. אלה אנשים שיכולים לחשוף אותי? אותי אתם יכולים לחשוף, יא חבורת פדופילים מזדיינים בתחת? יא עמוסי תיקים, יא עמוסי כתבי אישום מטורללים? אתם יכולים לחשוף אותי? רונן אמר שהוא בא לעשות סדר בקהילה, ואני עבריין שמנסה לריב. טוב, בואו נעבור מרונן המאונן לרונן המאונן השני. בבקשה, חברים. אני רוצה, חברים יקרים ואהובים, ברשותכם, להראות לכם, בבקשה, את כל התיקים של רונן ג'יג'י. מי שרוצה לקרוא את כל התיקים של רונן ולקבל את כל המידע על האיש הזה באופן מסודר ופרטי, להירשם עכשיו לעמוד הטלגרם, חברים. להצטרף לעמוד הטלגרם, המנגל קבוצה ראשית והמנגל דיונים. מעבר לזה אין לי שום קבוצות. קובי אמזלג ביוטיוב, שמוטיוב, זה לא קבוצות שלי, זה קבוצות שמישהו פתח על שמי, לא קשורות אליי בשום צורה. יש לי שתי קבוצות, המנגל קבוצה ראשית, המנגל קבוצה דיונים, סטו. במנגל קבוצה ראשית אי אפשר להגיב, במנגל קבוצה דיונים כן אפשר להגיב. זה שני הקבוצות שיש לי, אתם יכולים לשאול פה את כולם, אוקיי? טוב, חברים, אני רוצה בבקשה להראות לכם את כל התיקים. תסתכלו, רק אני מראה לכם את ההתחלה, בבקשה. תסתכלו, בבקשה. בואו תראו כמה תיקים, אחים שלי, ותכף אני אראה לכם את סער זיגדון, פומבון נושק החיילים, אחרי זה שי, סיוון. יש לנו עוד איזה. תסתכלו בבקשה, חברים. תסתכלו. זה תיק ראשון, חברים. הוא קורא לי עבריין. הכל תיקים עכשיו, מעכשיו, חברים. קלטו כמה כתבי אישום. רונן רובין, כבר 2 כתבי אישום, חברים. על איומים ועל הפרת צו. שהוא גם נעצר. בבקשה, הוא שילם לבחור בשם אליאסו 45,000 שקל על הפה המסריח והמזוין שלו. הוא ידוע בתור בן אדם שמפסיד בתביעות לשון הרע, כי הוא שקרן, אלוף, קנאי ומוצאת זין. זה רונן ג'יג'י, האיש הכי קנאי שיש, הכי יצור שיש, הכי בולע זרע שיש, הכי מסכן שיש, הכי אימפוטנט שיש, הכי זין בתחת שיש. אז חברים, בואו אני אראה לכם עוד בבקשה. עוד 3 תיקים. בבקשה, חברים. עוד 3 תיקים. לא קשורים לכלום. רונן רובין, בבקשה, אתם יכולים לראות. הנה, אחים שלי. הנה, אתם יכולים להסתכל. יש לכם פה הכל. תיכנסו אליי לקבוצה, תקראו את כל כתבי האישום. בואו אני אראה לכם עוד תיקים. עוד תיקים, חברים. אני העבריין, כן? אני כבר שנים לא ראיתי תחנת משטרה, אבל הוא כל שני וחמישי נעצר. קחו עוד תיקים, חברים. קלטו בכמה תיקים הוא מעורב. תסתכלו בכמה תיקים הוא מעורב, חברים. הוא העבריין, הוא הפושע, הוא האיש המסוכן, הוא החולני והמניאק.
הכל אתם יכולים לראות בקבוצת הטלגרם, חברים. יש פה עוד תיקים מפה ועד לונדון על האיש הזה. האיש הזה נעצר קבוע כל כמה חודשים. אף אחד כבר לא עושה איתו קמפיינים, אף אחד כבר לא קשור אליו, כל החברים שלו מרוחקים ממנו, כי הוא איש שרוף בקהילה. הוא אומר שהוא יעשה סדר ביוטיוב. היוטיוב לא מכיר בך, יא מזדיין בתחת, יא אצבע בטוסיק. לא מכניסים אותך אפילו לכנסים של יוטיוב. את כולם מזמינים, יוצרים מסכנים שלא שווים יריקה. איך שאתה באת להיכנס לכנס, מיטל זרקה אותך משם. אמרה להם, תוציאו אותו, הם רואים בך עבריין. אתה בן אדם שמעורב באיומים לרצח. אתה בן אדם שמשיג גבול, אתה בן אדם שמאיים על אישה, אתה בן אדם שהרבצת לאישה שלך, ככה היא טוענת בפה שלה, אתה הרבצת לכלב שלה, היא תפסה אותך באתרים של קטינות. זה אתה רונן. כל הקהל שלך, ילדים בני 14, האצבע בתחת האלה יכולים לשבת לי על הזין. מי שבוגר ומבין עניין, בחיים לא ילך אחרי אחד כמוך. כי אתה הכי מסכן בעולם, אתה הכי פתטי. מרוב שאתה פתטי, אפילו לא ידעת שאשתך הייתה נשואה. אתה מבין כאילו איזה אפס אתה? אין אפס כמוך בעולם, יא יצור, על מי אתה מאיים? אתה תפיל לי עמוד אחד, אני אפיל לך 10, יא שרמוטה. אני אשים עליך 200,000, אחי, אני אסע גם לא יודע לאן, להביא האקר שיזיין לך את העמוד. כל פגיעה בעמוד שלי, אני מפיל לך את העמוד גם. כמו שהעלמתי לפיטקרים את העמוד, ככה אני ארסק לך את העמוד, יא מניאק. וכל עמוד שתפתח אני ארסק. חנסה אותי. למה מי אתה, יא שרמוטה, יא מוצץ? מי אתה? אתה מוכר שעונים בשביל שיהיה לך מה לאכול. הנה רונן ג'יג'י, חברים. אחלה שון, כפר עליך, אוהב אותך. הנה רונן ג'יג'י, חברים. מישהו רוצה לקנות שעון? זה עושה 250,000 שקל בחודש. מישהו רוצה לקנות שעון? אני מוכר את השעון שלי 60,000 שקל. 60,000 שקל. בן אדם שעושה קמפיינים ב-250,000 ימכור שעון? מה זה למכור שעון? זה התנהגות של משתמש. שים את השעון בוויטרינה, שים אותו מתי שבא לך. מה זה למכור שעון? קנית שעון, מה יש לך למכור אותו? מישהו רוצה לקנות את המחשב? מישהו רוצה לקנות את המחשב? מישהו רוצה לקנות את השלט של המזגן? מישהו, למה אני עשיתי שיניים, אין לי איך שלם עליהם, אני נתקעתי עם הטסלה בתשלומים, לקחתי את הטסלה מימון, רוצים לקחת לי אותה הוצאה פה, מישהו רוצה לקנות את רומי? מוכר הכל, אני יודע, מוכר הכל, אחי, מכירת חיסול. מישהו רוצה לקנות את הגג, מישהו רוצה... יא חתיכת שרמוטה, ברור שהוא עשה שיניים. לך תראה את השיניים שלו לפני 5 שנים. היה לו שיניים של דרקולה. דרקולה אחרי 2 כוסות דם.